לכם, כאן ישראל בוטון, סוכן נדל"ן שכונת רמות, אנחנו כבר מכירים. אני מפריע לכם היום כיוון שיש לי באמת נכס מיוחד. שימו לב, בואו איתי. פנטהאוס 170 מטר, זה לא טעות, 170 מטר לפני מרפסת יפהפייה. פנטהאוס בפרויקט 360 מעלות, 6 חדרים, חלל כפול בסלון, זה וואו, כאילו אין לי מילה בעברית לתאר את ההרגשה. לארח פה זה נראה לי סוף הדרך. תתרשמו, לפעמים אין צורך ביותר מדי מילים כדי להציג נכס. יש לנו פה חלל כפול, יש לנו פה מרפסת מהמם. כמובן מחסן וחניה זה ברור, נכס להשכרה, צרו קשר, תבואו לראות. מה עוד אני יכול להגיד? באמת נכס יפה. תודה רבה שאתם כאן, להתראות.